נכנסתי לקיוסק בשכונה, יש לנו קיוסק בשכונה בחיים, לא ראיתי שם את אותו מוכר פעמיים. לא יודע מה זה הסיפור הזה. אולי הם נפטרים, לא יודע, לא חזר על עצמו המוכר, לא יודע מה העניין. אותו יום, המוכרת הייתה עם גופייה, קעקועים, שיער קצוץ, קצת שרירית, בקיצור חשבתי זה גבר, אוקיי? אני הבעיה, אני אומר מיד, אני הבעיה. עכשיו בגלל שאני גם אידיוט, לא רק בעיה, איך שנכנסתי, אמרתי, מה המצב, גבר? יכולתי להגיד כל דבר אחר, היי, שלום, ערב טוב, מה נשמע? תראו כמה אפשרויות, לא! בחרתי להיכנס עם מה המצב גבר. אז היא מיד אמרה לי, אני בת. שזה סימן שהשיחה לא הולכת טוב עד עכשיו, לא נוצר חיבור. אמרתי, וואה, וואה, לא טוב, אני חייב מהר, שנות כיוון, שלא יצא שיחה לא נעימה. אמרתי, לא, לא, לא בקטע, אני לא, לא ראיתי. לא ראיתי, אני חשוך, ועכשיו אני עכשיו רואה שאת בת, ודאי. באתי ממואר, עכשיו אני רואה שאת בת, ודאי. איזו שאלה, כי ערב בחוץ, ופה, הנה את בת. אמרתי, גם נחמילה, ועוד איזה בת, מה זה? תראי אותך, אם את לא בת, מי בת? מה זה? איזה בת, איזה דבר את, יא אללה שלך. עכשיו אני קולט, שומע את עצמי, זה נהיה קצת מיטו. כל השיחה קצת לא טובה עכשיו. אמרתי, וואה, וואה, אני חייב מהר שנות כיוון, זה לא טוב שזה יגיע לפה. אמרתי, לא, לא, לא בקטע כזה, אני לא מחמיא לך, כי כאילו, זה לא עושה לי כלום. זה שאת בת, זה לא מדבר אליי, זה לא... אני מנסה להגיד לה שאני לא מתחיל איתה, שזה לא העניין, אבל אני קולט, זה נשמע כאילו אני מנסה לרמוז לה שאני גיי, ואני לא. אבל אני בטח לא יכול עכשיו להגיד לה, רגע, רגע, אבל אני לא גיי. כי זה נשמע כאילו אני חלילה חושב שיש בעיה עם מישהו גיי. בקיצור, עשיתי את הדבר היחיד שעוד יכולתי לעשות בסיטואציה. אמרתי לה, האמת להגיד לך, אני עיוור. בסדר? ניחשתי ממולי ושגיתי. בואי, צריך להגיד בן אדם עיוור. הנה, אני עם כלב, זה כלב נחייה, בבקשה. והיא אומרת לי, בא, כלב נחייה זה לברדור, זה פינצ'ר. אמרתי לה, קוסומו המרכז לעיוור. לא מתביישים, תודה רבה.